הרבה פעמים בקבוצת הוואטסאפ שלנו שואלים, עולה השאלה, בעיקר משחקנים חדשים וגם מוותיקים שרוצים חידודים, איך להתחיל את המשחק בעצם. מה קורה בדקות הראשונות, מה חשוב, ממה להימנע. אז הוידאו הזה הוא בדיוק של אותם אנשים. נשים לב שיש כל מיני שיטות שונות איך להתחיל ולשחק, אין שיטה אחת נכונה. מה שעובד לכם הכי טוב, לכו על זה. לאותם אנשים חדשים ששואלים מה, איך ולמה, הוידאו הזה בדיוק משלכם. זה משחק אחד על אחד אימון שאני עשיתי עם מישהו מהקבוצה, ויש פה דוגמה לפתיחה טובה. אני בחרתי פתיחה שהיא יותר כלילה, לא בטוח שהיא הכי פופולרית, לא בטוח שהיא הכי נכונה, אבל היא מקום טוב להתחיל ממנו בשביל להתחיל לתרגל, והפתיחה של המשחק היא החלק הכי חשוב, והיא דורשת הרבה תרגול. עכשיו, הדבר הראשון שאני רוצה שנשים אליו זה החשמל. שימו לב לחשמל. יש לי פה 55, 0 מתוך 55. ברגע שאני אתחיל את המשחק ויבנה את הבית הראשון, החשמל הופך להיות 40 מתוך 55. מה שאומר, הבניין הבא שאני אבנה, יעבור את ה-55 ויגום לזה שאני אתקע. ואצטרך לחכות עד שיהיה לי מבנה של חשמל. לכן אני אשתמש בבוסט חשמל. אם תשימו לב, כרגע מה שקרה זה שיש לי 40 מתוך 155 כי הפעלתי את הבוסט חשמל. עכשיו מה שאני אעשה, אני אנסה למשוך את הבוסט חשמל כמה שיותר זמן עד הרגע שיהיה לי בניין של חשמל בנוי, ואז אני לא אצטרך את הבוסט חשמל. עכשיו, הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה ללכת ולאסוף קונטיינרים. לצורך כך אני ארצה ללכת לכיוון, לשלושה כיוונים, כי זה אחד על אחד, לכיוון הזה, לכיוון הזה ולכיוון הזה של המפה, שזה אומר בעצם לכיוון הזה, לכיוון הזה, לכיוון הזה, שזה בעצם, אם תסתכלו שוב על הוידאו אתם תראו שזה שלושת הכיוונים קדימה, שמאלה ובאלכסון. עכשיו מה שיקרה זה שאני אבנה רחוק מהבסיס כמה שיותר שלושה מבני חיילים. אוקיי, אם הייתי משחק משחק של 2 על 2 הייתי בונה 2. אם אני משחק אחד על אחד, אז יש לי יותר קונטיינרים לתפוס, אין לי יריבים, יש לי פחות יריב אחד, פחות פרטנר אחד, ולכן יש לי יותר אופציה לתפוס יותר חלל של קונטיינרים, יותר אופציות. דבר הבא שיקרה, אני בונה סוף סוף את הבניין של החשמל שלי, כדי שאני אוכל לוותר על הבוסט חשמל. אוקיי, ובמקביל אני מייצר גם חיילים. יצרתי שלושה חיילים, וגם כן בניתי עוד מבנה נוסף. עכשיו, הסיבה שאני יכול לבנות את כל המבנים האלה בלי להתעקע היא רק בגלל שהשתמשתי בבוסט חשמל, שאפשר לראות כמה הוא נותן לי. אוקיי, עכשיו משהו שמאוד מאוד חשוב, לחכות עד הרגע שהמבנה של החשמל מסתיים, ורק אז להעביר לבוסט הבא. אוקיי, הבוסט הבא הוא בעצם בוסט של הוצאת חיילים מהירה. מה זה אומר? זה בעצם ייצור מהיר שלהם. זה הבוסט, ככה הוא נראה, והמטרה שלו לגרום לנו כמה שיותר מהר להיות מסוגלים להוציא חיילים ולרוץ למטרה הבאה, שזה הקונטיינרים. במקביל אני בונה שוב כאן עוד בניין של כסף, הוצאת כסף, החיילים יוצאים. וברגע שהחיילים יוצאים, אני אשנה בוסט לבוסט הליכה מהירה. אוקיי? והמטרה של הבוסט הזה, לאפשר לחיילים ללכת כמה שיותר מהר אל כיוון הקונטיינרים. אוקיי? ודבר הבא שאני רוצה לעשות זה לעלות לרמה 3. אוקיי? עכשיו אנחנו מדברים פה על רמה 9, ולכן בגלל שזה רמה 9, כמות המשאבים שלי היא מאוד קטנה בהתחלה, וזה מה שמראה לכם שאני גם לא יכול לבנות יותר מדי כאלה. שזה בניינים של כסף. שוב, יש כל מיני דרכים להתחיל את המשחק, איך להתמודד, איך, מה יותר נכון, מה פחות נכון. בחרתי משהו שהוא יהיה קל להתחלה, ובהמשך, אחרי שתהיו מנוסים, תוכלו לשנות את זה ולבחור דברים טובים יותר. עכשיו, משהו שהוא חשוב מאוד לשים לב, אני לעולם לא אקח את הקונטיינר הראשון עם החייל הראשון, אלא אם כן האויב הרבה יותר מהיר ממני. אני תמיד אשאיר את הקונטיינר הראשון לחייל השני. אותו דבר גם פה, קונטיינר הראשון אני לא לוקח עם החייל הראשון שלי, אני אקח אותו עם החייל השני, את הקונטיינר הראשון. את הקונטיינר השני
אני אקח עם חייל הראשון. אוקיי? אותו דבר פה. הנה. עכשיו, במקרה הזה הייתי בוסט תקיפה כדי להרוג אותו, כי אני יחסית רנק חלש, וזהו, אוקיי. ועליתי גם לרמה שנייה. עכשיו תשימו לב שברמה שנייה לרוב עולים הרבה יותר מהר, תלוי בכמות המשאבים, פשוט פה לא היו לי משאבים ולכן לא יכלתי לעלות. אוקיי, בואו נראה את זה שוב פעם. New objective. אוקיי, זה היה רמה 9, ברמות גבוהות זה קצת אחרת, קצת יותר מהיר, עלייה לרמה שנייה תהיה יותר מהירה, אתם תוכלו לבנות פה בניין של כסף, גם כן בהתחלה כי יהיה לכם יותר משאבים וכולי. זהו, אם הוידאו הזה עזר לכם, ואם אתם רוצים עוד וידאוים על הסברים של איך להתחיל את המשחק, אסטרטגיות, ומה הדרך הנכונה, מהירות על פני עוצמה, בדברים כמו זה, אתם מוזמנים להגיב לתגובות ואני אעשה וידאו נוספים אם יהיה צורך, מקווה שזה יעזור לכם. יאללה ביי.